שלום חברים, הפעם נדבר על הטענה שאומרת שאנשים מכורים לסקס בגלל שבזמן קיום יחסי מין המוח מפריש חומרים מסוימים, סרוטונין, אנדרופינים או כל מיני חומרים כאלה ואחרים שעושים לבן אדם טוב. אז השאלה היא אם זאת האמת או לא אמת, וכמובן שזאת לא האמת. ובוא נצמד לעובדות ובוא נראה מה העובדות ומה הפירושים. אז העובדה היא כזאת, בן אדם עושה סקס, זו עובדה. אוקיי, בזמן שהוא עושה סקס, יש בחומר שלו חומרים מסוימים. עד כאן זה גם עובדה. עכשיו, כאשר בן אדם יש לו את החומרים האלה, אנחנו גם יודעים, במוח, אנחנו גם יודעים שהוא נהנה. עד כאן זה עובדות. זאת אומרת, עובדה שהוא קיים יחסי מין, עובדה שהיה לו במוח נגיד סרוטונין, דופמין, מה שזה לא יהיה, ועובדה שהיה לו טוב. עד כאן זה עובדה. אבל השאלה היא מה קדם למה בתהליך. האם עצם קיום היחסי מין הפריש לו במוח את החומר של הדופמין, וזה מה שגרם לו לרצות את הסקס, או משהו אחר. זאת אומרת, הטענה הבסיסית מה היא אומרת? היא אומרת, תקשיב, כשאתה אוכל, נכנסת לך אנרגיה לגוף. כשאתה שותה, זה משפיע לך על הגוף. כשאתה לובש סוודר, משפיע לך על הגוף. אתה שוטף את הידיים במים קרים, משפיע לך על הגוף. בדיוק באותה מידה, כשבן אדם עושה סקס, זה משפיע לו על הגוף. זה מייצר לו סרוטונין, דופמין, קשקושין, ואז בגלל זה הוא רוצה לעשות סקס, כי הוא רוצה את התחושות הטובות שיש לו כאשר מופרש לו החומרים האלה במוח. וזה כמובן לא נכון. זה כמובן לא נכון, ואני אסביר עוד פעם. כאשר בן אדם אוכל, אז האוכל זה חומר שאתה מכניס לגוף שהוא באמת משפיע על הגוף. זאת באמת האמת. כשבן אדם לובש סוודר, נגיד קרלו והוא לובש מעיל, אז באמת זאת האמת, שהוא מדליק מזגן, באמת הפעולה עצמה משפיעה על הגוף. אבל כאשר בן אדם עושה סקס, זה נכון שבמוח שלו מופרש דופמין או סרוטונין או מה שזה לא יהיה, אבל זה לא שהפעולה עצמה גרמה להפרשה של החומר. זאת אומרת, אותה פעולה בדיוק, אותם יחסי מין בדיוק, בדיוק אותה פעולה כפעולה, אם אנחנו נבדוק מה הפעולה שהבן אדם עשה, והוא יכול להיות בן אדם שיעשה בדיוק אותה פעולה, אבל הוא לא יופרשו לחומרים האלה. כי הוא לא נמשך לבחורה, כי לא יודע מה, כי בחורה אנסו אותה והיא עושה סקס בדיוק כמו עם מישהו שהיא אוהבת, אבל אין לה לא דופמין ולא סרוטונין ולא כלום, היא בכלל סובלת מכל רגע. אבל היא עושה את אותה פעולה. אז מה שקורה כאן, לומר שהבן אדם רוצה לעשות סקס כי הסקס מייצר לו חומרים מסוימים במוח, זה כמובן שקר וכזב וטמטום של אנשים שהם לא חכמים במיוחד בלשון המעטה. מה שקורה באמת זה סיפור אחר. יש דבר שנקרא סקס, אנשים רוצים לעשות אותו כי זה עושה להם טוב. למה זה עושה להם טוב? בגלל הפירושים שהם נותנים לזה. לדוגמה, אם אני עושה את הסקס, זה אומר שהיא אוהבת אותי, אם היא אוהבת אותי, זה אומר שהיא נמשכת אליי, אם היא נמשכת אליי, אני אוהבת עצמי, ועוד כל שאר הסיפורים והמשמעויות שאנשים נותנים לסקס, ולא ניכנס לזה כרגע, אבל בגדול, כל אחד יש לו את המשמעות שלו לגבי סקס, אם היא נראית ככה, זה אומר ככה, אם הוא נראה ככה, זה אומר ככה, אם הוא רוצה אותי, אם הוא רוצה רק אותי, אם היא רוצה אותי, כל אחד והפירושים והסיפורים שהוא מלביש על סקס ויחסי מין. עכשיו, ברגע ש יש לבן אדם את הפירושים האלה בראש, והוא רוצה את הפירושים האלה, והוא חושב שהוא ישיג את הפירושים האלה באמצעות סקס, אז ברגע שהוא עושה סקס, אוטומטית הוא מרגיש טוב. וכאשר הוא מרגיש טוב, אז מופרשים החומרים האלה. זאת אומרת, החומרים האלה מופרשים בגלל שאתה רוצה לעשות סקס, בגלל שאתה נהנה מסקס, לכן מופרשים החומרים האלה. ויכול גם להיות שבגלל זה אתה תרצה לעשות סקס שוב. למה אתה רוצה לעשות סקס שוב? בגלל שרצית פעם ראשונה ועשית והיה לך טוב, עכשיו אתה רוצה לעשות שוב. זה יכול להיות, אבל החומרים האלה, זה לא שהסקס גורם להפרשת החומרים. הפעולה כשעצמה לא מפרישה, לא עושה שום חומרים במוח בשום צורה, בשום הקשר. החומרים מופרשים, החומרים הטובים מופרשים במוח בגלל שאתה אוהב את הסקס. ולכן לבן אדם שחושב שהוא רוצה סקס בגלל הסרוטונין או השמות האחרים, זה כמובן לא נכון. כי אם לא היית רוצה לעשות סקס, אם לדוגמה היו נשים אותך ולא היית רוצה לעשות סקס,
אז לא היו מופרשים החומרים האלה במוח. ולכן הסיבה שאתה רוצה לעשות סקס היא אחרת, היא לא בגלל החומרים. החומרים, הפרשת החומרים במוח קרתה אחרי שרצית לעשות סקס, לא לפני. זאת האמת, ותחשבו על זה. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך נוצרת התמכרות מינית, איך נוצר חשק מיני, למה אנשים רוצים לעשות סקס. כל מה שעולה בדעתכם, ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.